דבר. אוקיי. קורה לי שאני לוקח משפט, שהוא נראה לי בתור משפט שגורם לי סבל, משפט שהוא עבורי רע, ואני עושה לו היפוך, כדי לגרום לו להיות טוב. ואני יושב על זה הרבה זמן, וקורה לי שאותו משפט חוזר אליי עוד פעם ועוד פעם, למרות שכל פעם הבנתי שזה לא באמת רע. איך הדוגמה? נו. באיזה מילה אופיק 6? באמת. נכון. אוקיי. תכף יום אחד תזכין. מה? שזה אין רע וטוב. לא, אתה לא הבנת מה דיברנו, אבל לא משנה. אוקיי. אמרת להראות שבאמת הבנתי. אולי לא באמת הבנת. אוקיי. תגיד, להראות שהבנתי יותר. אבל שחשבת שהבנתי. לא, לא יודע. הבנתי יותר ש... אבל באמת הבנתי. נכון. אולי באמת הבנת. אולי יכול להיות שבאמת? אתה לא יודע. אם הייתי באמת מבין, זה... אתה לא יודע. אם בסוף תוגע, אתה באמת הבנת? לא. אולי כן. לא יודע. זה תסובב מזה עדיין? לא משנה, בוא נתחיל מההתחלה. דבר. לא משנה, עבר בנושא. נתחיל מההתחלה. אוקיי. אז לדוגמה. עוד פעם אני אחזור לאקסל בתור דוגמה כללית, כן? אם כשאני חושב עליי מישהו אחר, זה עושה לי רע. אוקיי? לקחתי את המשפט הזה, עשיתי תרגול למה זה טוב לי. אוקיי, נגיד לדוגמה, נגיד, רגע, שנייה, בוא נדבר על זה שנייה, נגיד. שאתה מדמיין אותה עם את האקסיט עם מישהו אחר, הוא עושה לך רע. ואז אתה, בגלל שלמדת את השיטה ההיראי, עכשיו אתה הופך את זה, עכשיו יש לזה שני היפוכים בעיקרון, זה אתה מבין שיש לזה שני היפוכים? אחד שזה שווה, שתיים שזה טוב. כן. יש שני היפוכים, זה לא רק... כן. אוקיי. ואז מה קורה? ואז מה סיפרת? שמה אתה עושה? שאני... מרגיש טוב יותר. לא, ואז אתה שואל את עצמך מה? אני שואל את עצמי, בקשר למשפט? לא, מה סיפרת בסיפור שלך? מה קורה איתך? סיפרתי שמגיע משפט כמו... נגיד כמו שאני, אם אני אראה את האקסיט שלי... עם מישהו אחר, אז זה לא טוב לי, אז זה רע. אוקיי, והמשפט הזה עצמו עושה לך רע. המחשבה הזאת עושה לך רע. אוקיי, ואז מה אתה עושה עם זה? סובל. לא, לא. אני עושה לך היפוך. הוא אומר שזה טוב שאני אראה אותו במצב כזה. אומר. אומר, למה? חושב על זה, אוקיי, אני רוצה למצוא את ההיגיון שבדברים. את הרציונל שבזה. את הרציונל, כדי שזה שינה לי את החוויה. הבנה משהו. עד כאן הבנו, אתה מנסה למצוא, אתה הופך את המשפט, אומר, זה עושה לי טוב אם אני אראה אותה עם מישהו אחר. אני מוצא את הסיבות, מנסה להתחבר לזה. עד כאן הבנו. עכשיו, מה הסיפור? מה המשך לסיפור? שהוא חוזר אליך. חוזר. נכון. היינו לא עובד לו. בגלל זה, אין די... היינו עובד לו. חלקי. אוקיי. היינו לא עובד לו באופן מוחלט. כי גם ההיפוך שלנו נכון. אפשר להגיד זה עובד לך חלקית, אפשר להגיד לך זה לא עובד לך, מבחינה מוחלטת זה לא עובד. אוקיי, עכשיו מה אתה שואל? אתה אומר שאתה בעצם מנסה להפוך את המחשבה, והיא כל הזמן חוזרת אליך כבומרנג ההיפוך שלו. כן. אוקיי, מה אתה חושב? מה פשר העניין? מה פשר העניין? מה אתה חושב? מה אתה מסביר את זה? מה אתה מבין? למה זה קורה לדעתך? עכשיו, בוא נחדד, כן, באמת הבנת שזה טוב שהיא תהיה מישהו אחר, אבל עדיין המחשבה חוזרת ואומר לך, לא, אבל זה יהיה רע אם היא תהיה מישהו אחר. איך זה יכול להיות? כי אני לא מבין באמת את המציאות איך שהיא. ואתה באמת, לא, אתה מבין את המציאות איך שהיא, אתה מבין שזה טוב, ובכל זאת, מה זאת אומרת אתה לא מבין את המציאות איך שהיא? למה עכשיו אמרת את זה? אמרת, אני לא מבין. כי כשאתה הסברת לי את כל החמש אופציות, זה משהו שלא ראיתי מעולם. וזה נראה לי כמו המציאות. למרות שבאמת הבנתי, ותרכז טוב טוב, אתה אמרת, למרות שבאמת הבנתי, אני מלביש, למה זה טוב שתהיה מישהו אחר, בכל זאת חוזרת על המחשבה שאומרת לי, למה זה רע שתהיה מישהו אחר, נכון? נכון. עכשיו, מה שאמרת זה נכון, אבל בוא נוסיף עוד מילה. אתה רוצה להבין את הפשר העניין? בוא נוסיף עוד מילה. אתה הבנת את האמת היחסית, למה זה טוב שתהיה מישהו אחר, אבל זאת אמת יחסית. אם היית מבין באופן מוחלט שזה טוב שתהיה מישהו אחר, מוחלט. מה זה מוחלט? שאין לו היפוך. אז זה לא חוזר לך המחשבה. זה בדיוק כמו 50-50. שאמרת, זה כמו שכזה. יש שני צדדים למטבע. אתה ראית את הצד הזה, הלך רע. אמרת, בוא נראה את הצד השני. אבל הצד השני הוא לא מוחלט. גם הוא לא מוחלט. גם הוא לא מוחלט. גם הוא לא מוחלט. שני צדדים. עכשיו, זה הסיפור. זאת אומרת, אתה הבנת... את ההיפוך, אבל יש גם את ההיפוך שלו. עכשיו יש לזה שתי... אוקיי, עכשיו מה עושים? עכשיו מה הרעיון? שכל דבר בעולם יש לנו שני היפוכים. שום דבר הוא לא מוחלט. אתה לא יכול להגיד, באופן מוחלט זה טוב שהיא תהיה עם מישהו אחר. באופן מוחלט? מה, אין שום סיבה הפוכה? אין גם סיבה הפוכה.
זאת אומרת שהגענו למצב שבו בעצם יש לך את שני ההיפוכים, ואתה, אם אתה פה, עזרה לך מפה, אם אתה פה, יש לך את שני הזה. עכשיו, מה עושים עם זה? מה אתה חושב? לאיפה זה מוביל אותנו? לאותו נקודה שאמרת שצריך... קודם כל זה מצב. עכשיו, מה המצב הזה נותן? ספר. וגם משחק. אתה נותן משחק, יש את המשחק. כי עכשיו אתה גם יכול לחשוב שזה טוב ולשחרר, אבל אתה גם יכול לחשוב שזה רע ולהילחם. יש לך משחק. אתה גם יכול להגיד, לא, זה רע שתהיה מישהו אחר, ואז לעשות פעולות כדי למנוע את זה, ואתה גם לא נלחץ, כי אתה אומר, לא, אבל זה גם טוב ש... יש לך את שניהם. וזה נתן לך משחק. אבל מצד שני, זה גם נתן לך סבל, תמידי. כי אתה אף פעם לא יכול לנוח. יש פה משהו עוד יותר גרוע, אני אסביר אותו, אני גם מסביר את הפתרון. אם היית מצליח לחשוב שזה רק טוב שיתהיה מישהו אחר, לא היית סובל. אבל גם אם היית מצליח לחשוב שזה רק רע שיתהיה מישהו אחר, לא היית סובל. למה? כי לא היית מצפה להיפוך. זאת אומרת, אתה בראש שלך מדמיין, כאילו, עובדתית, היא יכולה להיות עם מישהו אחר. כן, עכשיו אם היית מבין שזה מוכרח שזה רע, ואין לזה פתרון, אז גמרנו. אבל בתת מודע שלך יש משהו שאומר, לא, אבל אולי אני יכול להפוך את זה לטוב, אבל אולי אני יכול להפוך את זה לטוב. כאילו, זה שאתה יכול לחשוב על הטוב, זה גורם לכך שגם תסבול מהרע, כי אם היית יכול לחשוב רק על הרע, לא היית סובל מהטוב. ולכן, עכשיו יש לנו עוד פעם שתי אופציות. אופציה אחת להגיד, אני מקבל את זה שיש שתי אופציות, אני מקבל את זה שיש שני צדדים למטבע, מקבל את זה, גם על זה יש, תראי, למטבע יש שני צדדים, זה המסקנה. ועכשיו, זה טוב שלמד בשני הצדדים? שלוש אופציות, טוב, רב ולא משנה. מהצד שזה טוב, וואלה, למד בשני הצדדים, איזה כיף, עכשיו יש לי יותר משחק, זה... מצד שני, לא, זה רע שיש למד בשני הצדדים, לא רוצה את זה. עכשיו, ומצד נוסף זה לא משנה, עכשיו, מהצד שזה טוב, שכל דבר יש לך את ההיפוך שלו, אז אין בעיה. מהצד שזה לא משנה, גם אין בעיה. מהצד שזה טוב זה אפילו טוב, מהצד שזה לא משנה זה רק לא משנה, אבל מה עושים? מהצד שזה רע, שלכל דבר יש את ההיפוך שלו, או במילים אחרות. בואו עכשיו נוריד את זה לך. עוברת לך מחשבה בראש, אני לא רוצה שתהיה מישהו אחר. אתה יושב, חושב, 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 מצאת מה טוב בזה שתהיה מישהו אחר. אז חוזרת לך מחשבה, לא, אבל זה לא טוב שתהיה מישהו אחר, מסיבות אחרות. וזה כן טוב, זה לא טוב, זה כן טוב, זה לא טוב. אופציה אחת אומרת, אופציה אחת אומרת, מה זה משנה שהמחשבות מתהפכות? שיתהפכו. אופציה אחת. ונשאר איך שזה. שזה לא משנה. אופציה שנייה אומרת, זה טוב מאוד שהמחשבות שלי מתהפכות, כי עכשיו יש לי יצירתיות, דינמיקה, חיים, כל הסיפור. אופציה שלישית אומרת, זה רע שהמחשבות שלי מתהפכות. ואז מה עושים? בוחרים צד. לא, אבל אי אפשר, אתה לא יכול לבחור צד. ואז, איך אתה יכול לבחור צד? אתה בוחר צד, אז מה השני? אתה בוחר צד, אז מה השני? אז מה עושים? ואז הולכים למוחלט. אתה רוצה לצאת מהקונפליקט? יש מילות. המילות אומר, לך למוחלט. עכשיו עם עצמך ותגיד, אני רוצה לדעת מה האמת, באופן מוחלט. לא, זה מוחלט. האם זה טוב שתהיה מישהו אחר, או לא טוב שתהיה מישהו אחר, או באופן מוחלט אני רוצה. לא, זה. רוצה להגיע למסקנה של ההיפוך. שאני נתפס, וזהו. זה לא הגיוני. קודם כל, למה לא הגיוני? כי זה מה שאתה אמרת. לא, ואז מה יקרה? אז מה יקרה? אז אל תגיד, זה לא הגיוני, תגיד, אתה אמרת שזה לא הגיוני. אמרת, זה לא הגיוני. אז אני אומר את ההיפוך. ואז מה יקרה? אם אתה תגיד, אני רוצה למצוא באופן מוחלט אם זה טוב או רע, אז אתה תגיע למקום שאתה לא תדע אם זה טוב או רע. אתה מבין אותי? אתה תגיע למקום של השווה. אתה בראש שלך מצליח לדמיין שזה רע. אתה בראש שלך מצליח לדמיין שזה טוב. אתה לא מצליח לדמיין שזה לא טוב ולא רע. אתה לא, אתה יכול, אתה מנסה להפוך, מה טוב לרע זה. תקשיב, הדרך להישאר, יש דרך להגיע למצב של שווה. הדרך היא המוחלט. באופן יחסי, זה גם טוב וגם רע. עכשיו, אתה יכול להגיד, זה טוב לי שזה גם טוב וגם רע, כי יש לי משחק. אתה יכול להגיד, זה לא אכפת לי שזה גם טוב וגם רע, לא אכפת לי, ואתה יכול להגיד, זה רע לי מזה שזה גם טוב וגם רע, ואני רוצה לצאת מזה. עכשיו, הטוב והרע הם יחסיים. הדרך המילות מהטוב והרע זה על ידי המוחלט. כי במוחלט זה לא טוב ורע. אם אתה אומר, אני לא מזדהה עם מחשבות לא מוחלטות, כל דבר שאולי הוא לא נכון,
אני לא חושב אותו. כל דבר שהוא לא ב-100% נכון, לא חושב אותו, זה הביא אותך למצב שלא תוכל לחשוב על שום דבר, שלא תדע שום דבר. וזהו. מה, זה לא יתהפך לך. ואם תחזור לשכל, אז עוד פעם זה יתהפך לך. ואם זה ימאס לך, אז תברח מהשכל. העניין שמחשבות הן קפצות, אני לא מוכר. זה מה שאמרתי עכשיו, עוד פעם, מסתכל. אמרתי את זה. כשאתה בשכל, כשאתה מודע לקיומך, נלך לך לקיצון, כשאתה מודע לקיומך, מחויב שיהיו לך מחשבות מנוגדות. אין דרך מילות. כמו שאמרתי לה, אם, האם באמת זה מציק לך שאת מפחדת שם בשלח ירות? אם כן, נמצא לך פתרון. אם לא, אז תמשיכי את זה. תקשיב, אתה לא מסוגל לחיות עם המחשבות האלה שמציקות לך? לא מסוגל? מסוגל, כי אם לא היית מסוגל, היית מתאבד, נכון? או לא היית אוכל לפחות, לא צריך לדבר, פחד, למה אתה אוכל? אתה כל כך רעד תאכל. עכשיו, אתה מסוגל, זאת אומרת שזה גם לא כל כך רע בעיניך, וזה אפילו גם קצת טוב. כי יש לך יותר תעסוקה, כי יש לך מה לחשוב, מה שנקרא. תכלס, יש לך מה לחשוב, בזכות זה אתה בא, מדבר איתי, עושה פעולות, דברים, נכון? כי אם לא, זה כל יהיה מה, אז מה יש לי פה? לא, וואלה, יש לי דילמה, ואני לא יודע מה לעשות, וסיפורים, עניינים, תראה, אבל זה בזכות הדילמה. אבל אם אתה תגיע למצב שתגיד, לא רוצה את הדילמה הזאת, לא רוצה את הטוב שלה, ולא רוצה אותה בשום פנים באופן, אז אתה יכול, יש לך מילות החוצה. למקום של הכל שווה בעיניי, לא טוב ולא רע, שווה. באופן, אם אתה נצמד למוחלטות, מה אתה רוצה? אפשר דוגמה ל... אפשר דוגמה. זה איך נצמדים למוחלטות? הנה, אתה יודע, מה אתה רוצה? להרגיש טוב. אוקיי, אתה רוצה את זה באופן מוחלט. אתה לא עושה שום דבר שיגרום לך להרגיש רע. אני עושה. אז אתה לא רוצה באופן מוחלט להרגיש טוב. עכשיו אני אשאל עוד פעם, מה אתה רוצה באופן מוחלט? מהו הדבר שאם לא תקבל אותו, אתה לא רוצה להיות קיים? יש משהו כזה? חוסר סבל. אני רוצה לקבל חוסר סבל. אם אני אמשל לסבול... סטופ. אם אתה סובל, אתה לא רוצה להיות קיים. עובדה, אתה עכשיו סובל, ואתה אדם רוצה להיות קיים. אז אתה לא שונא את הסבל באופן מוחלט, אתה אומר, לא רוצה לסבול יותר מדי, אבל קצת סבל, בסדר, אין עובדה שאתה סובל, אפילו אומר הרבה, ואתה עדיין בסדר רע. יש משהו שאתה לא מוכן לקבל אותו בשום פנים באופן? אתה אומר, זה שום פנים באופן לא מוכן לקבל, יש משהו כזה? כן, סבל לאורך שנים. סבל לאורך שנים. אתה לא מוכן לקבל אותו בפנים. למה הגעתי לפה? נקודה של אני לא מוכן לקבל את התחושות שיש לי בגוף. אני רוצה לשנות את זה. כי זה סבל לאורך שנים, כי קלטת את זה לאורך שנים. כן, אבל עדיין אתה באמת סובל... יש לי שאלה. אבל מבחינתך לוותר על כל החיים, לוותר על הכל. אם הסבל הזה נשאר, אתה מוכן להמשיך לחיות? אני לא בטוח. יפה. אז אם תהיה בטוח שלא, אז אני אסביר לך להשתחרר ממנו.